כמה צבעים יש בקשת בענן? 8, 10, 14, 15, הוא מסמן לה! 6, 7! יפה. תראו איזה קפיברה יפה, מה יש לך? זה מטורף. בנים, תתעוררו. מה ההר הכי גבוה בעולם? אברסט. עדי. עדי מטורפת, כן, יש לך כאילו פייט פסיכי. במה זכית? זכית בפיל. פיל. כמה שיניים יש לאדם בוגר? 32. יפה! זכית בדבר הכי שווה בעולם. 4 ב-1. זה כל הסקושים סמושים שאת מכינה לבד. זה לא, זה סליים. ידעתי את זה. כמה צבעים יש בקשת בענן? 8, 10, 14, 15, הוא מסמן לה! 6, 7! יפה. תראו איזה קפיברה יפה, מה יש לך? זה מטורף. בנים, תתעוררו. איזה צבע הדשא? יוק! הוא ענה ראשון, הוא ענה ראשון. אני אמרתי הוא ענה לך. ראשון. לא, אתה הוא צריך זכה לבדוק, בביצי אתה בודק. קיי-פופ, זה חדש, זה מטורף. מהו האוקיינוס הגדול בעולם? אטלנטי שקט. מה עוד יש? האטלנטי שקט, מה עוד יש? אמרת שקט. יפה. כל הכבוד, יפה. זכית באקסות מטורף. כמה עצמות יש בגוף האדם? 202. 40, 50, 1,000? 2,500. טוב! 206! איך לא ידעת את זה? זה משהו פשוט. היידה קיי-פופ עוד אחד זכית. טוב, שאלה קלה, מה זה? זה האחרון כאילו. נו. תעשו אבנה מספריים, יותר כאילו. מה לא? מה? יש! אני לא מאמין, זכית במיני שייקר. אתה יכול להכין שייקים בבית.